מיגון זה דבר חשוב. מיגון זה דבר מאוד מאוד חשוב, זה מגן עלינו, זה מציל אותנו מפציעות ואפילו חס וחלילה ממוות. היום נדבר על מיגון לחלק גוף התחתון, משהו שלרוב לא מדברים עליו יותר מדי. יש לנו פה מגוון רחב של אופציות, אני אעבור על כל אחד ואחד מהם וננסה לזרוק כמה מילים, להסביר מה טוב, מה לא טוב, מה בעצם אנחנו יכולים לעשות בחינת מיגון, מה האפשרות שלנו. אז ברט סימפסון כאן איתי, האם אתם מוכנים? 3, 4 ומתחילים. אז בחלק הראשון יש לנו בעצם את מגני הברכיים שמתלבשים מעל המכנס הרגיל שלכם. היתרון? אתם תמיד יכולים לשים מגני ברכיים. האמת היא, אפילו על פיג'מה אני יכול לבוא ופשוט לשים מגני ברכיים. עכשיו, המגני ברכיים האלה הם נראים שונים, אבל בואו נדבר עליהם. דבר ראשון, פה יש לנו את חברת תור, דגם סטטיק. מגן ברך שאני מאוד מאוד אוהב, אני משתמש בו המון המון המון. מנגד יש לנו את הדיינז V1, אם אני זוכר נכון, מה ככה קוראים לו, דיינז. עכשיו, המגני ברכיים האלה עולים בסביבות ה-50-60 דולר, אם אני זוכר נכון, שזה יוצא פלוס מינוס 220 ל-260 שקל, give or take, למרות שאני מניח שאם תקנו אותם בארץ זה בכיף יעלם לפחות 300 שקלים אם לא יותר. לפי דעתי, במגני ברכיים, חשוב לקחת מגן שהוא 3 רצועות, והסיבה לכך היא מאוד מאוד פשוטה. ככל שיש לנו יותר רצועות, ככה המגן יותר מקובע אלינו. עכשיו, את המגן של דיינז, האמת, בכנות, אני פחות אוהב, כי הוא פשוט מסורבל. דרך הלבישה שלו זה לקחת את הגומי הזה, ולשים אותו, להשחיל אותו דרך הלולאה הזאת, ואז להדק. זה פשוט מלא עבודה, זה לא נוח. ובסופו של דבר, מגני ברכיים שלא נוחים לנו, לא נלבש אותם. אז הם אולי מגנים טוב, ובאמת יש להם, אם תסתכלו, לעומת עשור, יש לנו... לא, האמת היא זה אותו גודל כמעט. לא, זה פשוט אין להם יתרונות. סתם. אבל בואו דקה נדבר על עשור סטטיק. למי שרוצה יותר מסתם וידאו, עשיתי סקירה מלאה באתר פולגז, וקישור אליה יהיה לכם שם למטה בתיאור הסרטון. אבל בכמה מילים בקצרה. יש לנו פה את החלק הקשיח של המיגון, בדיוק כמו שיש לנו פה. פה בחלק הזה הוא אמנם נראה רך ויפה, אבל הוא קשיח בדיוק כמו החלק הזה, והם גם כמעט באותו גודל. המגן הזה יגן לכם על הברך ועל החלק הזה, נראה לי שוק, נראה לי ככה קוראים הדבר הזה. צורת הלבישה היא מאוד נוחה, פשוט שניים טק וטק. יש לנו פה סימון האם ימין או שמאל, פה רצועות סיליקון שהמגן לא יזוז, והוא באמת לא זז. ואחד היתרונות שלו, שאומנם לי זה לא כזה משנה, אבל לאחרים אני מניח שכן, הוא לא שורט את המחל בכלל. אין לו פה ציר, אבל הוא רך, אז הוא מתקפל מאוד יפה. אומנם פה זה נקודה פגיעה, אבל מה לעשות? פשרות. הכל בסופו של דבר זה פשרות. מגן, שהוא באמת מגן על חלק מאוד מאוד יפה מהרגל, הוא נוח, ניסיתי, כמו שאתם רואים, ניסיתי פעם להשכיב ברך עם המגן הזה, וטיפה שפשפתי אותו. אז לא, הוא לא מגן להשכבות. אבל לנפילות והחלקות הוא באמת מגן נהדר. והאמת היא, בדקתי את זה ואני עדיין שלם. אז תור סטטיק והדיינז וי ניגארד. נחמדים, מעניינים. בואו נראה מה עוד יש לנו. אבל מה עושים אם אין לנו כוח למגני ברכיים? או שאין לנו איפה לשים אותם, או שהם מסורבלים מדי, או שפשוט הם לא יפים לנו בעין ואנחנו רוצים איזה משהו אחר. ובכן, ברוש בא לעזרתנו. ברוש זה חברה ישראלית שמציעה מגוון פתרונות. של מכנסיים ממוגנים. אני יודע, אני נשמע טיפה כמו נציג מחירות, אבל אני מכיר אותם המון המון שנים, והם פשוט עושים את העבודה. אני התחלתי את ההיכרות שלי עם ברוש בתור שליח, שרכבתי עם הג'ינס הזה, שהוא ממוגן בקבלר, או עם הדגמח שלהם. היום אני עם הג'ינס הזה, מוגן שתכף נדבר בהבדל בין שני הג'ינסים האלה. ואם אני לא טועה, אפילו משטרת ישראל היקרה, משתמשת במכנסיים שלהם. אז חבר'ה, זה באמת עובד. חבל נתחיל מהבסיס. את הג'ינס הזה יש לי באזור השש שנים, אם לא יותר. זה ג'ינס רגיל לחלוטין שקניתי כפסה, אין לי מושג אפילו מאיפה הג'ינס הזה. אבל זה ג'ינס רגיל לחלוטין. הבאתי אותו לברוש, והם שמו בו את השכבת הגנה שלהם. השכבת הגנה שלהם כוללת את מיגון הקבלר, שזה בדיוק מה שיש לכם בשכפצים של הצבא,
שכבה מאוד מאוד נדיבה, אני חייב לציין. מגן על התחת מאחורה ומקדימה. פלוס הם שמים לי כיס שבו אני יכול להשתיל את המגני ברכיים שאני רוצה. מיגון ג'ינס יעלה לי באזור ה-190 שקל, וכמו שאתם אומרים, הג'ינס הזה קרוע, והג'ינס הזה עבר המון המון בחיים שלו. אבל אני אישית מעולם לא נפגעתי. אז פשוט לוקחים מגני ברכיים של ברוש, שמים אותם בפנים, בתוך הג'ינס, ורוכבים. נראה ג'ינס נורמטיב לכל דבר, יכול להיות ג'ינס אהוב עליכם, ממגנים אותו, והמכנס האהוב עליכם נהיה מכנס ממוגן. אופציה נוספת שיש לנו זה הדגמח. הדגמח הוא דגמח, מלא מלא כיסים. יש לנו פה רצועות הידוק כדי שהוא לא יתנפנף ברוח, אם יש לנו רגליים קטנות או פשוט שיהיה נוח ומעודק. מאחוריו יש פה בד קולמקס מנדף זיעה, וגם הוא כולל את הקבלר וכיסים למגיני ברכיים עצמם, מלא קבלר כל האורך. הדגמח הזה עולה פלוס מינוס, אם אני לא טועה, באזור ה-270 שקלים. אופציה שלישית שברוש מציעים זה הג'ינס הממוגן שלהם. זה לא סתם ג'ינס, זה הג'ינס שלהם שהם מוכרים. הוא מגיע ככה מהחברה. ולהבדיל משתי אופציות הראשונות, מגני הברכיים ניתנים לשליפה ואמצעים מבחוץ. אחר כמו שאתם רואים, יש על המגני הברכיים סקוטשים קטנים, כך שברגע שאני שם את המגני הברכיים בפנים, הם לא יזוזו לשום מקום, לא ירעדו. וזה מאוד נוח, זה מאוד עוזר. אני נוסע עם הג'ינס הזה ביום יום, אני רוכב איתו ומגיע לעבודה, והוא נראה ג'ינס נורמטיבי לחלוטין, ואף אחד לא חושד שיש לי פה שכבות ענקיות של קבלר, ואף אחד לא אומר לי, אומר, תגיד, זה מכנס ממוגן? לא שים לב. כי ברגע שהריצ'וט הזה נסגר, אף אחד לא ישים לב אליו. ברוש, חברה ישראלית, עושה אחלה מוצרים, והאמת, פלוס מינוס פעם בשנה, הם שולחים לי כזה שובר כזה לכבוד היום הולדת שלי, שמעניק לי 10% הנחה. ואז המחירים שלהם אפילו הרבה יותר נוחים. אז אני מתחדש באיזה מיגון קטן שלהם. וכמובן, איך אפשר לשכוח את מגני הברכיים הקטנים האלה? זוג כאלה יעלה לכם באזור ה-120 שקלים, אם אני זוכר נכון. והם באמת מגינים. המיגון הזה הוא רך והוא נעים ואין בעיה למעוך אותו, אבל ברגע של מכה, הוא נהיה קשה כמו אבן. שזה מצוין, זה בדיוק מה שאנחנו רוצים שמיגון יעשה. לעומת המיגון הזה, שתכף ניגע בו. מה זה המיגון הזה ואיך הוא שונה מזה? זה לגבי המכנסיים ששם. מנגד לברוש, יש לנו עוד שני סוגים של ג'ינסים מוגנים. אלה ג'ינסים שפה כתוב קומיין, וגם פה קומיין. אבל לא, זה לא באמת קומיין. אלה ג'ינסים שעולים 35 ו-40 דולר, פלוס מינוס, ג'ינסים מאלי אקספרס. עכשיו, אני גם שואל את עצמי, האם ג'ינס מאלי אקספרס, ג'ינס ממוגן, זה אופציה טובה? מה זה שווה באמת? אז מנתי לעצמי שתי זוגות, חיקויים של קומיין. קומיין זה חברה אמיתית, חברה מצוינת. זה לא הדבר האמיתי בשום צורה. נכון, הוא מכיל פה כיסים למיגונים, אז יש לי פה מיגון, וגם פה יש לי מיגון, הם סוגים שונים. אבל המיגון הזה, כמו שאתם אומרים, הצהוב זה אותו מיגון זה, להבדיל מהמיגון של ברוש, זה לא אותו דבר. הוא אמנם מתקפל ונוח, אבל לזן מכה, הוא פשוט ספוג. ספוג רגיל לחלוטין. וזה לא באמת יעשה את העבודה. בנוסף, הג'ינסים, אין להם פה שום שכבה של קבלר או משהו כזה, אז אתם נופנים על התחת, וזה פשוט ג'ינס מול אספלט. ורוב הזמן, האספלט ינצח. הם גם עושים כמו שיש בקומיין המקורי, הם עושים פה עוד שכבת הגנה. אבל בתכלס, זה פשוט ספוג קטן ודק, שלא שווה יותר מדי. זה אולי נחמד כדי, אתם יודעים, לא יודע. לא, אין לי תירוץ, אין לי הסבר. זה מכנס שהוא כאילו ממוגן, אבל לא באמת. אז יש לכם את הסרבול של המיגון, אבל מעט, במקום המגני ברכיים הרגילים. אבל אין לכם הגנה מלאה. זה טוב בשביל... בשביל שתגידו שיש לי מגני ברכיים, אבל בעצם אין לי? לא יודע. זה עדיף על כלום. זה לחלוטין עדיף על כלום. אבל שלא תיתו. זה לא באמת מכנס ממוגן. ואחרון חביב, זה המכנס רכיבה היהודי. מכנס רכיבה שאומר, אני מכנס שנועד להיות ממוגן, אבל אני לא בא לשחק משחקים כאילו אני יפה. זה מכנס של פארו דגם האדוונצ'ר. מכנס רכיבה שפה אני יכול להתאים אותו לרגל בתחתית המכנס. כמו שתראים, הוא עבר הרבה. מכיל מגני ברכיים מובנים. מכיל פה עברור שאני יכול להגיד, בא לי מזגן או לא בא לי מזגן. יש פה כיסים בשפע. יש פה
גם טיק-טקים וגם כזה סגירה מגניבה. זה בעצם מכנס שהוא מכנס רכיבה. אם אתם רוצים הגנה טובה ונוחות, ולא באמת אכפת לכם עם מראה, מכנס רכיבה זו הדרך ללכת. עכשיו, היופי של מכנסי אדוונצ'ר שהם מאוד מאוד ורסטיליים. לדוגמה במכנס הזה, אני עכשיו רוכב עם המכנס יום שלם, ופתאום ירדתי עם האופנוע ובא לי לנוח, אני יכול פשוט להפוך אותו למכנס קצר. איזה יופי. אבל כמובן, כמו כל הדברים בחיים, חוט עולה כסף, והמכנס הזה יקר בהרבה מכנסיים אחרים. כמה בדיוק יקר? אני לא יודע. המכנס הזה כל כך הרבה שנים איתי, שכשבדקתי באתר שלהם לבדוק כמה הוא עולה, הוא פשוט לא נמצא שם יותר. אבל אני מבטיח לכם, מכנס רכיבה ייעודי יהיה יותר יקר ממגני ברכיים ויותר יקר ממכנס ממוגן. אבל זה הכי טוב שכסף יכול לקנות. מכנס רכיבה ייעודי הוא באמת ההגנה הכי טובה והנוחות הכי טובה. הוא פשוט נראה לא כמו מכנס רגיל. אז בקיצור, על מה אני ממליץ? אני ממליץ שתבחרו באופציה שתגרום לכם לרכב ומוגנים כמה שיותר אחוז מהזמן. אם אתם רוצים מגני ברכיים, אז בין שני אלה, בין מה שאני מכיר, Thor Static לחלוטין לוקח בענק, מגן מאוד נוח, מאוד ורסטילי, והאמת היא גם לא כזה יקר. וכמו שאמרתי, סקירה מלאה שנמצאת בפול גז, למטה בתיאור הסרטון. בדיוק כמו לינקים לכל שאר המוצרים שיש פה. אם אתם נגיד שליחים שרוצים משהו ממוגן, משהו מגניב, ואפילו מוצר כחול לבן, הדגמח של ברוש, סופר מגניב, סופר איל, עבדתי איתו בתור שליח למשך המון המון זמן, ופשוט בחירה מעולה מניסיון. אם אתם רוצים מכנס ממוגן, שנראה רגיל לחלוטין, אבל עדיין יש בו איזה אלמנט של הגנה, הג'ינס של ברוש מצוין. יש לכם ג'ינס משלכם, פשוט תמגנו אותו. גם אופציה טובה. או אם אתם רוצים ללכת על האופציה הזולה מאוד, הזולה עד כדי לא יעילה, אז אפשר לקנות באלי אקספרס ג'ינס שהוא כאילו ממוגן, במקום המגני ברכיים הלא שווים שיש פה, לקחת את המגני ברכיים של ברוש, ואז אתם כמעט בערך בסדר. שוב פעם, עדיף על כלום, אבל אני אומר לעצמי, סתם דוגמה, אני יוצא עם חברים לבר, לבירה, לא משנה מה, לפעמים אני עדיף לקחת את הג'ינס הזה, שהוא אמנם לא שיא ההגנה, אבל הוא לחלוטין עדיף על כלום. ועדיף טיפה הגנה של בשוק כל הזמן, מאשר שתקנו איזה, לא יודע מה, מכנס רכיבה יהודי, ותלבשו אותו רק איזה 10% מהזמן. כשאני יוצא לטיולים, המכנס רכיבה זה לחלוטין הבחירה שלי, כי הוא מספק לי הכי הרבה הגנה והכי הרבה נוחות. בקיצור, לא משנה מה תבחרו, העיקר תהיו ממוגנים, תרכבו בזהירות, בבטיחות, ועד הפעם הבאה, יאללה ביי!